שלום לכם בני ישראל היקרים. אתם נמשיך לחתור לפני אלוהים במצעדי תועבה, הומואים, לסביות, זנות בכל מקום, סרטים כחולים, ניאוף. למה אתם עושים את זה בני ישראל? למה אתם חוטאים לפני אלוהים? הרי לא ראיתם מה היה לפני שנתיים בשמחת תורה? כשהגיעה שמחת תורה, אנחנו עם ישראל שכחנו את התורה שלנו, בגלל זה באו מחבלים מעזה ונכנסו בנו, כי לא שמענו מצוות יהובה, זכור את יום השבת לקודשו, קבל את אביך ואת אמך, לא תגנוב, לא תרצח, לא תנאף, לא תענה ברכיית שקר, אסור לשקר בני ישראל אף פעם, צריך להיות אמיתי כל הזמן, כל רגע, כל שנייה, רק אהבה אינסופית בני ישראל היקרים. בנוסף לכל בני ישראל היקרים, צריכים לחזור בתשובה שלמה לפני אלוהי ישראל, ישוע המשיח שמו, לחזור בתשובה שלמה במהירות על בני ישראל היקרים. למה אתם לא בונים את בית המקדש השלישי בני ישראל היקרים? כל מה אתם מניחים על עצמכם תפילין שזה אורות של פרות מתות וכלבים, מזה אתם מכינים תפילין מחיות ושמים עליכם, נראה לכם שזה יקרב אתכם לאלוהים? הרי ישוע המשיח אמר בשני מצוות תלויה כל התורה ובנביאים, ואהבת לרעך כמוך, ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. מבינים בני ישראל היקרים מה אומר לכם המשיח שלכם? בקרוב מאוד יהיה קטסטרופה במזרח התיכון, בארץ ישראל בפרט. ייכנסו מאות אלפי מחבלים חמושים לארץ ישראל, לארץ הקודש, ולא רק שהם ייכנסו, הם בנוסף להכל ישמידו יהודים על ימין ועל שמאל ולא יבחינו בין יהודי ללא יהודי, יהרגו את כל מי שנמצא בארץ הזאת. ולכן עליכם לחזור בתשובה שלמה עכשיו בני ישראל, ולקבל את המשיח שלכם, ישוע שצלבתם לפני 2000 שנה, והוא אמור לשוב אליכם אם תחזרו בתשובה ותעבדו תאהבת זרועות אלוהי ישראל בבית המקדש. הוא יחזור בביאה השנייה שלו, והוא יעשה איתכם דברים נפלאים ביותר בני ישראל היקרים. לכן אני המשיח שלכם אומר לכם, תחזרו בתשובה כאן ועכשיו, ותפסיקו עם החטאים שלכם והניאוף והזנות והחילולי שבת והכל. תעשו תשובה, תאהבו את המשיח ישוע בכל לבכם ובכל נפשכם ובכל מאודכם, תאהבו את תאהבת צבאות אלוהי ישראל ישוע המשיח שמו, תאהבו אותו, ותפסיקו להקשיב לרבנים שקרנים, פדופילים, הומואים, שאומרים לכם מצוות שלא כתובות בתורה, כמו נטילת ידיים, תפילין, כל מיני חרטות מיניהם, חוץ מצוות ציצית וסוכות. לא ראיתי שום מצווה בני ישראל שהרבנים האלה נותנים לעם ישראל. ממש הרסו את התנ"ך, את הספר הקדוש, ממש שונאים את המשיח ישוע ואת כל המאמינים בו, כי אני בני ישראל היקרים יהודי משיחי. לכן לא אומר לכם יהוה צבאות אלוהי ישראל, תעשו תשובה, בקרוב מאוד רעידת אדמה בסולם 7 ריכטר על ארץ ישראל, בקרוב מאוד מאות אלפי מחבלים ייכנסו, יעשו לכם שואה שנייה, וגם תחזרו לגלות בני ישראל היקרים. לאיפה תברחו בני ישראל? או למטוסים או לים? מה אני אגיד לכם בני ישראל היקרים? תתעוררו פני שמאוחר מדי. תתעוררו פני שמאוחר מדי, כי הזמן אוזל, שעון החול אוזל, כי אתם גנבים רוצחים אנסים פדופילים. תתביישו לכם, פדופילים רשעים שכמותכם הולכים לגיהנום כולכם. אם אתם רוצים להינצל, תראו סרטים כחולים באינטרנט ואל תיגעו בילדים קטנים, כי הנוגע בילדים קטנים אומר אני לכם, לנצח יהיה בגיהנום, גיהנם, אש הגיהנום תשרוף אותו בני ישראל היקרים. לכן עליכם לקבל את ישוע המשיח ברגע זה עכשיו ממש. חג סוכות שמח שיהיה לכולכם בני ישראל בשם ישוע המשיח.
חג סוכות שמח וכשר לכל ישראל ולכל הגויים ולכל העולם כולו, אמן. ביי בני ישראל בסרטונים הבאים, ביי.